שלום לכולם. היום אנחנו מדברים על רכב מאוד מיוחד, 2011, 114,000 קילומטר, יד שנייה, רכב עם מעלון מאחור, בלי תאונות, בלי תקלות. שימו לב, יש לו גם דלת הזזה צד שמאל. מעלון מאחור שאנחנו יכולים גם לפרק אותו למי שלא צריך. כרגע יש לו 6 כיסאות ומעלון לנכה. מי שצריך את המעלון מפרקים את המעלון, ויש אפשרות להוסיף עוד כיסא אחד. רכב זמין במיידי, נמצא במודיעין. אני חוזר ואומר, 2011, 114,000 קילומטר, יד שנייה, דיזל.